הארץ שבה הוא היה הייתה מלחמה. ובמלחמה, אימא של סבא, בארץ רוסיה. והם גרו בבית גדול. אבל הייתה מלחמה, ואימא אמרה שצריך מהר לצאת מהבית ולנסוע לכפר. לברוח, יכול להיות שהחיילים הלא כל כך נחמדים, יבואו לעיר הזאת. הם לקחו את כל הדברים ונסעו לכפר. אבל דבר אחד הם לא לקחו. את הכסף הם השאירו בבית. הם לא שמו את הכסף בבית. והכסף נשאר בבית, בבלטה שעל יד שפנו. וכשהם הגיעו לכפר, ישבו שם, אימא של סבא אמרה לסבא, היה ילד בן 9 או 10, אתה הילד הגדול, אתה צריך לחזור בחזרה לעיר ולהיכנס לבית שלנו, יכול להיות שתפגוש שם את החיילים, אבל אתה ילד, תגיד להם ששכחת משהו ואתה רוצה לקחת, הם לא יעשו שום דבר. אתה תיכנס ותיקח. אמא שלך וסבא ילד גדול, נער רק בן 10 או 9, יצא לדרך. לא היו מכוניות, לא היו רכבות, אבל איש אחד עם עגלה ראה אותו הולך בדרך, שאל אותו ילד, לאן אתה הולך? סבא שלנו. הוא אמר, אני צריך להגיע לעיר, למשהו. בוא תעלה ותשב איתי. יש לך דרך ארוכה לעשות. סבא עלה על העגלה, נסע עם העגלון החמוד, והעגלון בדרך שואל אותו, תגיד לי ילד, לאן אתה הולך ככה? הוא אומר, אני אגיד לך בסדר, אבל אל תדבר. אמא שלך, להביא את הכסף, שישכח את בגן. למי הוא אמר את זה? לעגלון? כי אנחנו נשארנו. סיפור אמיתי? כן. בוא אני אספר לך סיפור. סבא בנימין שהיה בן 8. על בלי כסף. איזה סיפור יש לך? תגבור את הסיפור דרך כזאת ארוכה יש לנו? אתה מקליט? זה סיפור, כדאי לך לשמוע. והעגלון סיפר לו סיפור. עכשיו תקשיבו. צייד אחד הלך ביער. רצה לצוד ציפורים. פתאום הוא שמע על אחד העצים שריקה. מה זה השריקה הזאת? הסתכל מסביב וראה על העץ ציפור יפה. מיד הוא כיוון אל הציפור, והיא אמרה לו, אל תירא בי, אבל אם אתה רוצה, אני אתן לך את השיר שלי במתנה. שיר כזה יפה, אמר הצייד, תני לי. והיא לימדה אותו. זה קצת ארוך, אמר הצייד, אבל אני חושב שהצלחתי מאוד. לקח את השיר והמשיך בדרך, בלי להצמיד את הציפור. הוא הגיע ליער, כבר היה לילה, והוא רצה לישון. מרחוק הוא ראה בקתה קטנה, ובבקתה בחלון הוא הציץ, וראה את האמא יושבת, ומנסה להרדים את הילד הקטן. והוא לא נרדם. פתח את היד קדימה. פתחה לו אישה את הילד, ואמרה לו, כן, מה אתה רוצה? הוא מחפש מקום לישון. אנחנו מארחים אנשים, אבל צריך לשלם. מה, אין לי כסף. אבל יש לי משהו לתת לך. מה תיתן לי? אני אתן לך שיר. ועם השיר תוכלי להרדים את הילד שלך. איזה שיר תתן לי? לה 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 לה. כזה שיר אמרה האמא. תכף אני לוקחת אותו. ולך אני נותנת מיטה ותלך לישון. היא ישבה האמא על יד הילד. ושם ילד שם במנוחה. אמא כאן תמיד איתך. גם אם את המילים תשכח, את המנגינה תיקח. עוד פעם שר לו.
הנה, גאל חמדה את השיר, אני חושבת. הצייד בבוקר יצא, המשיך בדרכו, שמח וטוב לב הוא ישב. עברו שנים. הילד הלך לשוק, הסתובב בשוק, ורצה לקנות משהו הביתה לאמא. וראה בפינת הרחוב יושבת חבורה של נגנים עצובים. מה קרה לכם? למה אתם לא נגנים? נגמרו לנו כל השירים ואין לנו מה לנגן. אמר הילד, לי יש משהו טוב. אני אתן לכם שיר. ואתם תשלמו לי ויהיה לי במה לקנות, הביתה, אוכל, אולי אפילו איזה בגד טוב. מה יש לך? יש לי שיר, שאמא שרה לי אותו עוד כשהייתי קטן. רגע, אמרו הנגנים, זה יכול להיות נחמד, ננסה. אולי אתם תעזרו לי? הנגנים פתחו בנגינה, האנשים ברחוב היו שמחים, ירד הערב, והחלילן בדרכו הביתה הלך וניגן את השיר בחליל. הוא צירף אליו ילד אחד, והילד אחד הייתי אני שהיום אני העגלון, הלכתי איתו כי גם אני הייתי צריך לחזור הביתה, והוא ליווה אותי בדרכי הביתה, וניגן לי את השיר על החליל. פתאום שמענו ציוץ של ציפור. צצה אלינו ציפור ואמר, אוי! זה השיר שלי! אתם רוצים להחזיר לי אותו? בשמחה, אמר החלילן, יהיה גם לך וגם לנו. קחי את השיר בחזרה. וסבא, בן 9 בן 10, שמע את השיר כל הדרך, וגם הוא כבר ידע אותו. ירד סבא מהעגלה, כשהגיעו לעיר מוסקבה, הלך אל הבית, פגש את החיילים, וכמו שסבתא אמרה לו, אמא שלו אמרה לו, החיילים שאלו, ילד, מה קרה? שכחתי פה משהו, אמר, על יד התנור. ניגש, הרים את הבלטה, לקח את הכסף, הכניס אותו בכיס, וחזר הביתה לאמא. עם הכסף ועם השיר. ועם השיר. חשבתי שהעגלון רצה ממנו כסף. אני אתן לך את הסיפור הזה, תן לי את הכסף. סבא שלנו לא קראו הרשם. חבל בשתן על הסוס. שערה של קשת. מכירה את השיר של חבל בשתן? של הסוס עם הכתב והמתח. כתם על המצח וכתם על הגב. תזמיני, אני אגיע. ושיער